אני רוצה להגיד שלום לאורחים שלי באולפן, שלום לאביב בושינסקי, שלום ליאור חורב, שלום טל אלכסנדרוביץ', שלום לך ליאת פז'ו, היא מתרגמת לשפת הסימנים, כי נמצאת איתנו כאן חברת הכנסת שירלי פינטו וחברת הכנסת מאי גולן. שלום לכולכם, גבירותיי. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת מאי גולן, להגיד בכנסת ליושב ראש ועדת כנסת, אפס מאופס, דיקטטור מושתן, דיקטטור עלוב וקטן, אי אפשר היה לדבר בשפה יותר טובה? יפה, אני יודעת. בוודאי שהיה אפשר, ודברים שנאמרים בעידנא דריתחא הם דברים שלא תמיד אומרים אותם ביום-יום, אבל אני רוצה להסביר משהו, רינה, וזה חשוב לי. אבל לפני שאני אסביר את זה, אני רק רוצה באמת לשלוח תנחומים כנים למשפחתו של הנרצח, 15 נרצחים ישראלים החודש באריאל, והלב מאוד כואב. ולענייננו, את צריכה להבין מה קורה בכנסת ובוועדות, ואני חושבת שרוב הציבור לא מבין את זה. יש השתקה. ומה לעשות, יש הרגשה של דיקטטורה אמיתית, וכשסוגרים לי ולחבריי את המיקרופון, ומבזים אותנו, ומעיפים אותנו אחד אחרי השני מהכנסת. אולי כי אתם לא מתנהגים בצורה ראויה. אפילו לא חברת ועדה, יכולה... בסוגים לקחת ליאור, חלק מהוועדות. ליאור, תן לי לנהל את השיחה הזאת. כן. כשאני עולה לנאום בכנסת, ואיתן גינצבורג, שמתנהג אליי אישית בזלזול, בהתנשאות, בגזענות, במיזוגניות, מקטין אותי, אומר לי ומאיר לי באמצע נאום על למה אני לא פותחת באדוני היושב ראש, כשאני אומרת רק יושב ראש, ועושה מזה כאילו טעיתי בתקנון ואני מבזה את הכנסת מה שלא נכון, ומתווספים לזה עוד ועוד דברים, כשאת רק מעזה לפצות פה עוד לפני שאת אומרת כל אני דבר. שומעת את חברי הכנסת מהאופוזיציה מדברים המון בכנסת, ואני שומעת אותך שהשפה שלך היא תמיד שפה קצת בוטה, לא? ממש לא. השפה שלי היא, תראי, אני אומרת את מה שאני חושבת וחושבת את מה שאני אומרת. אני מאוד מאוד אמיתית. אז את חושבת שהוא מושתן? אני אומרת שוב. חושבת שהוא אפס מאופס ומושתן? אני חושבת שההתנהלות שם הייתה דיקטטורית. אני חשתי כאילו הוא מקבל הוראות ומוציא אותנו, הצ'חצ'חים, מה שנקרא, אחד אחרי השני. אני מירי רגב, דודי אמסלם, ממש אחד אחרי השני. וכשאת מרגישה ככה בסוף, רינה, אמנם אנחנו לא חלק מהוועדות, אבל אנחנו מייצגים חצי מהעם. ואם אנחנו לא מספיק טובים, אפילו לדבר המחנה הלאומי מייצג חצי מהעם. ממש לא. את מוזמנת לשאול את שאר חבריי למחנה הלאומי. את לא חוזרת בך ממושתן ואפס מאופס. אני אומרת, אני לא אחזור בי עד שלא יחזרו בהם מההתנהגות הבריונית כלפינו. תודה רבה. חברת הכנסת שירלי פינטו. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת מאי גולן, לגבי ההתנהלות של הליכוד. אתם לא משתתפים בוועדות, כמו אתם נכנסים לצעוק, אבל אתם לא באמת בדיונים. ואתם לא מצביעים על הדברים החשובים למדינה, כי אתם גם מחרימים את ההצבעות, ואתם לא הצלחתם לפרק את הקואליציה הזאת, אז אולי תתחילו לעבוד בכנסת פשוט. אנחנו לא מחרימים את ההצבעות, קודם כל. אני כן יכולה להגיד לך שלהיות סטטיסטים בהצגה שנקראת ממשלת בנט מנסור לפיד, זה לא משהו שאנחנו צריכים להיות בו. כשאנחנו מגיעים לוועדה ויש אי שוויוניות בולטת מאוד, ואנחנו אחד נגד 11, וגם כשאנחנו מדברים, שנייה רינה, גם כשאנחנו מדברים, אוקיי, רוצים לפצות פה, גם אז מוציאים אותנו אחרי דקה. אז את יודעת, הדבר היחיד שאנחנו מגיעים אליו זה כדי למחות על כך ששיקלי, שהוא לא פרש מימין, אלא ימינה פרשה ממנו, גם שם מעיפים אותנו החוצה. אז אין טעם להיות ניצבים בפרסה הזאת. אבל בהחלט אני יכולה להגיד לך שאנחנו כן מגיעים לדבר על מה שחשוב, מה שעקרוני, ואנחנו חלק, כן, חלק מהכנסת התכוונתי. יכול להיות שהם מרגישים קואליציה. אז למה אתם לא באותו יום של הוועדה להפרשת שיקלי, למה לא הגשתם שמות למנות אתם לוועדה ולנסות לשנות את המצב? אז שאלו את זה הרבה, אני שמחה ששאלת את זה, חברת הכנסת פינטו. מה שקורה זה שאנחנו לא למשהו ספציפי, דווקא אנחנו לא דמגוגים או פופוליסטים כמו שמנסים לעשות אותנו, לא למשהו ספציפי אחד, נבוא ונמנה חברים לוועדה. זה לא ענייני, גם ככה לא היה רוב. זה לא, זה לא משנה. כל כך חשוב לכם, אבל שנייה, אתם רוצים להילחם את דברים, תקחו חלק בפנים. אנחנו נלחמנו, ואני יכולה להגיד לך, רינה, שאתם לא רואים עוד הרבה ועדות. זאת הייתה ועדה מאוד פופולרית. אבל ברוב הוועדות, את יודעת, נותנים בדרך כלל 3 דקות לדבר. אנחנו מתחילים לדבר ומוצאים אותנו בסיטונאות החוצה. אני לא חושבת שאי פעם ראיתם מחזה של אדם שיושב בוועדה לבד, ומרים יד ומצביע עם עצמו. מעולם לא ראינו דבר כזה. אתם צעקתם כמה וכמה פעמים והוציאו אתכם
החוצה אחרי שלוש קריאות כמו שנהוג בתקנון, אבל יכולתם להגיש שמות ולנסות להילחם על הדבר הזה. אני מבינה שזה עניין שלא רציתם את זה, הליכוד פשוט לא רציתם שיתפוס לכם מקום. כל מיני אנשי שמאל כאלו ואחרים צורכים את נשמתם, או מיקי לוי לפני שהיה יושב ראש, זה בסדר. אבל כשאנחנו מרימים את הכל, זה עובר ככה כמתלהם מאוד וחורה. את נורא קורבנית, אה? אני נורא מה? קורבנית. ממש לא. אני באה ואומרת שקשה. כל הזמן את מרגישה תפוקה. לא, בכלל לא. אני בכלל, אני מרגישה תפוקה ממש לא, רינה. אני מציעה ש... לא, שתחזרי בך מהמילה הזאת. אבל את מרגישה כל הזמן ש... אני גאה בעצמי. שמסדרים אותך. לא, אז אני אסביר לך מה אני מרגישה. אני קודם כל סופר גאה במי שאני, והגעתי למה שהגעתי בעשר אצבעות. אבל הגעתי לזה בזכות ולא בחסד. ומה שמרגיש אותו איתן גינצבורג, רגע, ואותם שאר אנשים, ואותה תקשורת שמנסה לקטלג אותי, זה שלי מגיע בחסד ולא בזכות. ואני כל הזמן מנסה להראות לכם שתתרגלו גם בתקשורת שיש פה מאי גולן ועוד אנשים מהשכונות ומהפריפריה, והם לא ידברו בטונים שנוח לתקשורת לשמוע אותם. ממש לא קורבן. אני אוהבת כל הטונים, אני לא אוהבת מילים, אני לא אוהבת מילים לא יפות, אבל לכל טון מתקבל בברכה. את מוטרדת מהאיומים על חייו של ראש הממשלה? אני כמובן מגנה כל איום על ראש הממשלה, אבל אני גם מגנה בתוקף החתמה של מחנה שלם. ועוד יותר מזה, אני מגנה את העובדה שאת יודעת, השמאל משתמש בזה כדי לעשות מזה הרבה יותר ממה שזה. בסופו של דבר, אנחנו צריכים לזכור רק במשפט. אני אוהב את הגינויים שמתחילים במילה, אבל הם לא גינויים. משפט רק להגיד שבעשור האחרון תקפו את ראש הממשלה ואת משפחתו בלי סוף, תוקפים גם אותי באיומים כל יום. נתניהו, בעשור האחרון. אמרתי שנייה, ובסופו של יום, רק תני לי לסיים משפט, ובסופו של יום אמרו לא אני, אלא זהבה גלאון וליברמן ועוד אנשי שמאל כאלו למיניהם, שאהוד ברק, ראש הממשלה לשעבר, שאי אפשר לסכן ראש ממשלה, כי ראש ממשלה ומשפחתו הם האנשים השמורים ביותר. אז בוא באמת נקווה שזה לא יקרה, אבל להחתים מחנה שלם זו לא הדרך. רגע, זה לא אירוע כזה. צריך להיות תחת גינוי ברור, בלי למצמץ, בלי אבלים, בלי אבלים. ואגב, זה גם נכון לך, זה גם נכון לך. את חלק ממדינת ישראל. ברשותך. לא, זה לא היה. המשפט של חברת הכנסת מאי גולן מזכיר לי את המשפט האלמותי של מירי רגב, שאמרה, אבל מה אתם רוצים? נכון שאת נתניהו לא רצחו, אבל רצחו אותו בתקשורת. הגיע זמן לבוא ולומר בצורה מאוד ברורה. האיומים על ראש הממשלה נפתלי בנט ועל בני משפחתו הם חסרי תקדים. הם חסרי תקדים. חברת כנסת ציונית במדינת ישראל צריכה לגנות איומים בלי אבל, בלי חבל. ילדיו של ראש הממשלה הזה והמילה אבל הופכת את הגינוי שלך לא רלוונטי. יש פה אבל בעיה אחת. משתמשים גם במקרה החמור הזה של האיומים על רוב. איזושהי לגיטימציה. ככה נשמע הגינוי ברור. תודה רבה. מותר לי, תודה רבה. אני אגיע לרמה של איומים ברמה של הגינוי. אל תחנכו אותי, זה מה שהממשלה מנסה פה לעשות. אתם מחונכים, אנחנו לא.